למה לחפש אותו בחוץ? אבא שלי איתי 24/7. כאילו, יש אנשים שאני צוחקת עליהם, הן יושבות ואומרות לי, תקשיבי ידע, אני צריכה ללכת לפסיכיאטר, לפסיכולוג, אני צריכה לשלם 350 שקל, 450 שקל. ואומרתי, ריבונו של עולם, אבא שלי הוא הפסיכולוג, הפסיכיאטר, הרופא, הכי טוב שבעולם. יש לי אותו 24/7, והוא ייתן לי את התשובה להכל. ואת הולכת לפסיכולוג, תצאי 10 דקות החוצה, תתבודדי עם אבא שלך ותראי מה הוא ייתן לך. למה? לרוץ לפסיכולוג, לרוץ... הרפואה המערבית כל כך גדלה, כל כך... איפה האנשים? אם הרפואה המערבית, יש רופאים ופסיכיאטרים ומנתחים וזה... איפה האנשים? כולם חולים. אז איך זה הגיוני שאם הרפואה היא כל כך מתקדמת, וכל האנשים חולים? והם לא חולים במחלות, הם חולים בנפש. 99% מהמחלות של הבן אדם, ואני לומדת, אני עושה מחקרים על זה, אני לומדת את זה, באות מהנפש. למה? יש דבר כזה שנקרא הפרעות קשב וריכוז. מה הכוונה הפרעות קשב וריכוז? את לא מרוכזת בסנטר לאן את צריכה להתחבר. את מתחברת לכל מה שלא צריך, במקום להתחבר לאחד שיחבר אותך. יש פיזור הנפש. הנפש מתפזרת לכל מקום. למועדונים, למסיבות, לזה, לבגדים, למסעדות, לכל הלשון הרע, רכילות, זה. רגע, זה נקרא פיזור הנפש. הנפש מתפזרת לכלום. אבל אם אני אכנס שנייה פנימה, לנפש שלי, לנשמה שלי, לניגון שלי, אני לא אהיה חולה בשום דבר. כי אני לא אהיה מפוזרת. אני אהיה הכי נקייה שיש, כי אני לא אהיה מלוכלכת מהשאלות, מהתשובות, מכל ההסחות דעת מבחוץ. הריכוז הוא פנימי. העולם הזה דמיונות, אנשים חיים בלה-לה לנד. שאם יהיה לי את הבית הכי גדול, ואם יהיה לי את הרכב הכי גדול, ואם יהיה לי, ואם יהיה לי, ואם יהיה לי. נו, ויש לך. ומה עשית עם זה? לא, היא שוכבת במיטה עם דיכאונות, כי היא ניסתה לשבור את תקרת הזכוכית לעשות ספורט, היא ניסתה לשבור את תקרת הזכוכית להיות הכי יפה בעולם. ואיפה התקרת הזכוכית שבאמת צריך לנפץ? את הקליפה הזאת? זה לא. מה? אני לא מתחברת לזה. למה?